נגד מריו. נגד מריו. על פניו. ושם שהוא, אני חושב פה נותן הפייבר. יותר ריינג'. יותר דיסג'וינט. נר. ו... סליחה אחת אני... מוקי משחק עם אש בינתיים. יאן מש... יאן מת! מה? יאן פשוט עושה SD? Zero to death. לא. מוקי עשה לו גימפ. הוא עושה לו גימפ? איך? לא ראיתי זה. המכה הראשונה של נר. וואו. הוא עושה אייר דודג'? תפס את הקפיצה שלו. וואו, ומוגי פשוט... מוגי. אלמוגי מובלה... אלמוגי. בינתיים. כמעט של סטוק. אלמוגי פשוט משחק עם אש בעיניים. מעניין. ודווקא אני לא חושב שהוא כמעט שיחק פלוטנה בטורניר הזה, אולי שאני טועה, אולי הוא... שיחקתי נגדו מקודם, שהוא שיחק פלוטנה, והוא אמר עצמו, ואפילו בעצמו, שהוא פחות בטוח בה, וכרגע היא... פשוט די חלודה אצלה, אבל... נראה שהוא מוכיח את עצמו. כן, אבל בינתיים יאן מצליח די לחזור פה. מצמצם את הפער. מוגי חייב לפתוח את השופר כי אנחנו מכירים את יאן. פתיחה אחת זה פחות או יותר מה שהוא צריך בשבילו. כן, ויאן אני חושב שהוא בין השחקנים הטובים בארץ באלסטיטים, הייתי אומר. עם האפ סמשים, עם האפ סמשים שלו. הרבה פעמים מצליח למצוא את הנקודות לנצח. דרג דאון אפל עם פלוטנה. זה קצת אנקספלורד טק. אולי כי זה סיין. וואו. וואו, ואלמוג לא מפסיק למצוא פה את ה... וואו, ויאן עושה... מת, הוא עושה SD. וואו. אוקיי. משני הדאונטיל 2 פריימס האלה מצליחים למצוא את הסטוק. ויאן פשוט מספים אבי, מה קורה? אני חושב שהוא פשוט ציפה לאיזושהי התקפה פרימצ'ורית מאלמוג. אני לא יודע גם מתי פעם אחרונה שהם שיחקו, נראה שהם לא שיחקו יחד המון זמן. בינתיים, אלמוג נראה בהובלה רצינית. יש, זה פשוט... זה נראה שאלמוג הרבה יותר מוכן לסיטואציה הזאת מיאן. אבל הקומבואים של יאן, עם שמאל באטלפילד. חשוב לזכור שלשני השחקנים האלה היו ראנס ארוכים. וואו! אחלה של פרי, אבל... אחלה של פרי מיאן. איי? כן, אבל... מוגי לא חייב להתאמץ פה בכלל. הוא יכול לחכות, לרוץ אחורה, לקפוץ. ופשוט אפ סמש. יאן חייב לבוא אליו. וואו, ועוד פעם! וואו! וזה פשוט סוגר את הסטוק! וואו! גיים 1 הולך לאלמוג! וואו! דומיננטי מאוד, נראה שהוא בא מאוד מוכן למאצ'אפ הזה. אני אגיד לך מה גם, אני חושב שיאן לא, קצת הרגיש לי לא בפוקוס. עשה... לא יודע. באוף סטייג', באוף סטייג', היה לו קשה ממש. קיבל הרבה דאון טילטים, ואלמוג ניצל את זה ממש טוב. בוא נראה לאן הם הולכים. אלמוג החליט לתרום לנו משחק להיילייט רילס. ואלמוג בינתיים מוכיח את הסיד שלו. אתם תראו את הסטוק הראשון הזה בטוויטר מחר. והאמת שזה מעניין שאלמוג הגיע פה בינתיים לטופ 5 אחרי שהוא קיבל אפסט בפולס מ-Evil Banana גננדורף. אבל הוא נראה שהוא חוזר נראה שהוא חזר למקורות והוא בלוזרס רן די רציני עם הפלוטנה. אחרי הפסד שהוא לא מתאים לו, כי גננדורף ואיבל בננה שחקן מצוין. כן. אבל אני לא חושב שפיירמיטר צריכים להפסיד לגננדורף. כן, והוא בעצם ניצח, הוא ניצח... בוא נראה רגע את הברק... אוקיי, שנייה, אני אחזור למשחק. אני רק אגיד ש... לבריאות. תודה. אוקיי, אנחנו הולכים לסמאשוויל, ויאן החליט לשנות צבע. קצת שינוי אווירה, למריו שחור. לראות שהוא רציני. אז בעצם אלמוג ניצח את מאור ואת פורס בשביל להגיע לשלב הזה. ברח מהקומבו הזה פחות או יותר באור שיניו כי היה שם פייר מתקרב. אוקיי, אפי. בינתיים יאן בהובלה לא קטנה. לא קטנה. במיוחד שאנחנו יודעים שלמריו יש הרבה דרכים לסגור את הסטוקים האלה. יאן אוהב מאוד לחפש... מה? והוא פשוט עושה אפס משפוך. שהיה פוגע גם. זה חייב היה להיות מיסינפוט, כן, זה היה פוגע גם. יודעים שאפסמה של פלוטנה... וואו, והנר הזה. אוקיי? וואו, אג'גארד מטורף מאלמוג. לא הייתה קפיצה, הוא פשוט מת מזה. מדויק ממש מאלמוג, עם הנר הזה לבקר. ארטון שם אותו בסיטואציה נוראית. כן, לא למה לעשות. מוגי עשה לזה קפטלייז. ניצל את זה ממש טוב. אוקיי, מחכה. מוגי ידע שיאן מתכוון פשוט לרוץ, לנסות להשיג את הקיל הזה. אלמוג ממש סבלני. או, אבל אחלה של פרי לאפסמש, מעניש את הפר אחרי הנרפים. אוקיי, בקר. יכול שפעם זה לא היה עובד. הוסיפו לו עוד פריימים לאפר. כי הוא צריך את זה. כן.
וואו, מה? עדיין משיג את הטופרים מזה. לא, זה לא היה טופרים, הוא עשה ג'אמפ. אה. פשוט הדאונטילד עושה כל כך הרבה עבודה. כן. אבל יאן, מצליח למצוא פה איזשהו קומבו. בקר. מה? דשת פשוט מתחבר. להם פשוט לא היה מספיק זמן לפעול בסיטואציה הזאת. וואו. אוקיי. אתה משחק יחסית איבן, אלמוג בלדג'. יש ג'אמפ? לא, אוקיי. אלמוג שוב בלדג' והאף סמש פשוט על הגיוט של גטאפ. יופי של ריד על הטיימינג. וואו, פשוט מעניש לו את זה, אני די בטוח שזה היה טרו גם. לא נראה לי שהוא היה יכול לעשות שם יאן בליד. שילד, יאן בליד. כן, אבל כמו שראינו, למוגי אין שם לסגור פה סטוקים באחוזים לא אחוזים. בוא נראה, בוא נראה אם הוא מצליח. אוקיי. יאן מחפש פרוטק צ'ייס. בוחר לגלגל החוצה. יאן, שוב פעם, הוא אוהב מאוד את הפול הופ ברקר הזה בלדג'. דש גרב לא מתחבר. בינתיים אלמוג מחפש פה הרבה גרבים, אבל הם לא עובדים. יאן מחפש את זה, ויאן עם הקומבויים. יאן עם הפרשר, ואלמוג מת! הוא לא מת! די מעולה מאלמוג, מצליח לשרוד. התקרה של סמשוויל מצילה את החיים שלו. כן. אוקיי, 2 פריים עם הדש אטק. 2 פריים מצוין מיאן. מפספס את הגרב, אבי. ספוט דודג' משיג מזה את המיטב. נראה שהמשחק הזה... פשוט עושה אקשן של מגן, כל כך הרבה פושבק. נראה שהמשחק הזה פשוט פורח מאלמוג. כן, מה זה פורח? הוא חייב לסגור את הסטוק הזה עכשיו ולמצוא עוד גימפ. לא מהעולם הזה, כמו במשחקים הקודמים בשביל להגיע לאן. או למצוא אדג'גארד, איזשהו אדג'גארד. הוא חייב להרוג אותו ולמצוא אדג'גארד. יאן הולך על הטראמפ, קצת מהר מדי, ומוגי מצליח. הוא חיפש שם את האפ סמש, לא מצליח להתחבר אבל. והוא בלדג'. רול. נר. אקספלוסיב פליים. שוב, לדג'טראמפ שלא עובד ליאן, והוא נענש על זה הפעם. מוגי יודע שהוא רוצה לעשות... וואו וואו וואו, די הפוך אני חושב. מוגי עושה באפר ל... וואו, עוד פעם. גט-אפ אופשן בלדג', לא נותן ליאן אפשרות להשיג את הטראמפים האלה. אוי, ואלמוג מפספס שם את ה... וואו וואו וואו, הוא מפספס את הג'אגל, והוא נמצא כרגע אוף סטייג'. אוקיי, זה לא מה שהוא רוצה לעשות. ואפ סמש לוקח את הסטוק, ואנחנו ב-1-1. פשוט רץ לתוך המגן שלו, אמר לו, אני יודע שאתה רוצה לקפוץ. אני אגיד לך מה, יאן ניסה הרבה פעמים ללכת על הלדג' שלהם, זה לא עבד לו, אבל עדיין צריך לשמור את אלמוג יחסית בלדג', ואלמוג הפעם לא צריך יותר, חוץ מבסטוק הראשון, לא צריך יותר מדי לשמור אותו בלדג' או באדג'גארד, וגם לא בג'אגל. נראה שיאן פשוט, הוא נזכר איך משחקים את המאצ'אפ. כן. לעומת המשחק הקודם, במשחק הקודם אלמוג ניצח בגלל שהוא... הוא שיחק כל כך חזק את הלדג' טראפ ואת האדג' גארדינג. ופה, חוץ מבסטוק הראשון, לא צריך למצוא את היתרון הזה. אז אני... לא יודע, זה מפתיע. מי זה קאונטר פיק? אנדרטייל כמובן. ואנחנו ממשיכים לגיים 2, גיים 3, 1-1, אלמוג יאן. יאן עושה קומיט למריו השחור, זה נראה שזה הווייב שלו במשחק הזה. כן, עבד לא טוב, הוא ניצח אותו, אני לא רואה סיבה להחליף. מעניין אותי אם זה סוג של מצב מנטלי, החלפה הזאת. סוג של ריסט. הופ. ואלמוג לא מצליח אבל למצוא שם, הוא נמצא במצב מסוכן. לא. שוב, התקרה מאוד גבוהה. נותן לו את האופציה לשרוד את הדברים האלה שבזירות אחרות. אחלה של פרי, זה משני הצדדים. פרי, פרי, פרי. אני אוהב לראות את זה. פרי, הפלטיפוס. מוגי בוחר ו... זווית מאוד מעניינת לאפי הזה. וואו, זה פשוט ג'אב. אוקיי, נורמל גט אפ ג'אב. זה עובד לו. הלך על ספוט דודג' ריד. עושה קצת מספייס ויאן מצליח לזרוק אותו ללדג' פשוט. טוב, עושה לו לואו פרופייל עם ה... דאון סמש בעצם. והאפ סמש לא מתחבר, אלמוג מצליח להשיג את השילד שם. אני מנסה לחסות פה איזושהי נחיתה. אלמוג מנסה לשחק פה קיפ אאוט, נראה כמו קצת קלאוד עם הבקרים האלה. אבל יאן כל כך מפחיד בלדג' וואו, אפטילט ממש מעניין מאלמוג. אפטילט לתת לו סוג של אנטייר. אנטייר ביחד עם... עם לואו פרופייל. עם לואו פרופייל, בדיוק. זה מהלך ממש... וואו, דאונטילט לאפר. יופי של ריאקט לדי איי. עושה לו ריאקט לדי איי, דאונטילט לאפר. אבל בקר לוקח את הסטוק. יאן פשוט, הוא אוהב לזרוק את הבקרים האלה בגבעים שאני פשוט אומר לו, אני יודע שאתה רוצה לקפוץ, אתה תקפוץ והוא משיג אותך. ואתה נכנסת לתוך המכונת כביסה, אבל... מכונת כביסה. מכונת כביסה עושה 60%. אלמוג לא מצליח לעשות קונברז'ן מהנר הזה. בינתיים המשחק הזה הרבה יותר צמוד מהמשחק הקודם. נראה שאלמוג שוב פעם נזכר מה הגיימפלן שלו, איזה פייס הוא רוצה לשחק. חיפש שם איזשהו אוי ואבוי. וואו, ויאן פשוט עושה מש והוא ממש לא מרוצה, כי הוא היה אמור להשיג שם את הקיל לדעתי. היה שם פייר. היה שם פייר, אני גם ראיתי אותו.
מחפש איזשהו ריד שלא מצליח. ואלמוג הולך על אקספלוסיב פליים. שאני לא אוהב את זה שהוא הולך על אקספלוסיב פליים. כי הדאונטילט עבד לו מצוין, אז למה שהוא לא ימשיך עם הדאונטילטים האלה? ועוד! ודאונטילט הזה לא מתחבר. כן, אבל הדאונטילט עדיין משיג אחוזים ועושה מלא פרשר. אז אני לא חושב שהוא צריך ללכת על אקספלוסיב פליים. מוקי לא בסיטואציה שהוא צריך... וואו, והפעם האפסמי שלא מתחבר על הניוטרל גטה. כל כך הרבה פחדים. יאן צריך לבוא אליו, הוא פשוט יכול לשחק את זה הרבה יותר לאט, הרבה יותר בטוח. מה, הוא פשוט נופל מהדאונר? נפל מהדאונר, סמאש אולטימט, מולטי היטס. הוא עוד פעם הולך על האקספלוסיב פליים שמכניס אותו ללאג, ובגלל זה יאן מצליח להוציא. כן, ויאן מצליח עכשיו לצאת מהלדג'. שאלמוג יפסיק ללכת על האקספלוסיב פליים, זה אלה אם הוא רוצה לנצח. הוא והבקר מעניש את הרול. בקר מעניש את הרול, והדאון סמאש על היי ריקאברי. ראינו את זה גם במשחק הקודם, מוגי הולך על זווית שהיא הולכת מעל הלדג' והוא תקוע בלאג. אני חושב שהוא עשה את זה בטעות. הוא לא מצליח למצוא שם את הגרב. בינתיים האחוזים עולים. אפר, 60% ליאן. עוד פעם שם אותה בדיסאדוונטג'. זה עלול לצאת מכלל שליטה מאוד מהר. וואו, והוא חי, זה היה מעולה מיאן. יאן חי. מכונת כביסה לוקחת... אוי, לא לוקחת סטוק! הוא שורד את המכונת כביסה! אבל האקספלוסיב פליים, סוף כל סוף את הסטוק, סוף כל סוף עושה משהו בסט הזה. כי לא הרגשתי שהוא עושה כל כך. ויאן נכנס לתוך המכונת כביסה והבקר, 70%, אלמוג חיפש אולי דאונר. רגע המשחק הזה שווה. לא בדיוק שווה, עדיין יאן ביתרון. אבל כן, לגמרי, אם אלמוג יצליח לעשות פה קיפ אאוט, אבל הוא בלג' כרגע. שוב! ג'אמפריץ! ויאן 100% על אלמוג, הוא הולך לחפש פה עוד רגע את האפסמש המפורסם. אה, הנה. הוא רואה פה פלאג'. הוא מכסה את האופציה של הקפיצה, הוא אומר לאלמוג, אנחנו הולכים לראות פה אפסמש בלג'. הוא הולך לעשות את האפסמש. יאן מנסה בכוח להוציא מאלמוג את האופציה. ואלמוג עושה אפסמש, אבל מפספס! אני חושב שהאפסמש הזה אשכרה הרג אותו. כן. זה שם את יאן בפוזיציה שהאפסמש שלח את אלמוג ישר למעלה, אז לא היה לו יאן. ואלמוג עם ריד מצוין, אבל מפספס את הטיימינג ונענש על זה. וזה ממש חבל בשבילו, כי אני חושב שהוא היה מגיע לאוף סטייג' ויאן והיה לו סיכוי לסגור את הסטוק. אבל בינתיים, 2-1 ליאן, המצב נראה לא הכי טוב לאלמוג, למרות שהוא מצליח לשמור די צמוד את המשחקים, אבל כאילו נראה שבשנייה... הוא לא מצליח לסגור את זה. נראה שבשנייה יאן יכול להחזיר את זה ולתפוס ליד. ואלמוג עם הבק פוט בעצם לשארית המשחק. חייב למצוא איזושהי תשובה לזה. קריסטל פה בצד, עושה פינגר ג'ימנסטיקס עם פיץ'. מה זה? אני אסביר לי את הפלוט האמור עם הגלגול הזה עכשיו. כן. ויאן, עם הפלוט האמור, גלגול, קרדיט לוומבו. מצליח להינצל מהאף סמאש. תראו אותו איזה חתיך. אנחנו מגיעים פה לגיים 4. יאן נגד אלמוג, והוא מחליף לפיירה מיטרה. מחליף לפיירה מיטרה! וואו. בצדק? אתה אומר בצדק? אני לא בטוח. אני לא יודע, הלך לו טוב עם הפלוטנה. המצ'אפ של הדעתי הוא יותר טוב. אני חושב שאלמוג היה מאוד נוח. היה מאוד נוח עם הפלוטנה. אני לא בטוח שזה בחירה נכונה. אני חושב שהוא מחפש לשבור את הרצף המנטלי של יאן. הוא הבין שיאן עשה אדפט לפלוטנה, הוא יודע מה הוא עושה. זמן להחליף, לראות, לנסות להוציא ממנו את הריכוז. אני לא בהכרח חושב דווקא ככה, אני חושב שאלמוג היה מאוד חזק עם הנרים והוא פשוט היה צריך לשחק טיפה יותר לאט את הלדג' טראפים, אבל בינתיים אני נראה שהוא מצליח לתפוס ליד בניוטרל, אולי כל מה שאני אומר זה שטויות, כי אלמוג בינתיים עם ליד משמעותי ועובר לפיירה ופשוט עושה לו דאונר מקילומטרים ומוצא פה את ה... אפילו לא טו פריים, זה פשוט תופס אותו לפני, פשוט פוגע בו לפני. שכחו כל מה שאמרתי. ואלמוג עם הפלנוטנה היותר פריבילגית, מצליח למצוא את הליד. זו המכונת כביסה המהבהבת. כן, בינתיים נראה שהפאיה של... פאיה המיטר של אלמוג דווקא כן חמה, למרות שאולי הוא לא היה הכי בטוח בה במהלך הטורניר. השינוי... אני חושב שמוגי חיפש פה איזשהו שינוי טמפו. כן, ונראה לי שזה משתלם לו לגמרי, במיוחד עם הג'אגל הזה. כבר הובלה של סטוק שלם והוא מתחמק! מה קורה פה? כמו שראינו במשחק הראשון, יאן יצטרך זמן מסוים, כאילו כמות זמן מסוימת פשוט אלמוג פשוט מספים דאונרים ולעשות אדפט לטמפו של אלמוג עם פוט חדשה. עכשיו זמן לראות אם אלמוג יכול לסגור את המשחק הזה לפני שהוא יעשה... הוא מת! זמן לראות, צריך לראות אם אלמוג יספיק לסגור את המשחק הזה לפני שיאן יעשה לזה אדפט ויחזור למצב הנורמלי שלו, או שאנחנו נראה פה פשוט
גיים 5. או שנראה פה את יאן סוגר את הסט הזה. או, גיים 5. אנחנו עוד פעם לדאונר? לא. אלמוג. עם פיירה, אחוזים גבוהים על יאן. והאפטילט הזה ענק, אפטילט ענק, מחפש את הדאונר, עוד פעם אפטילט, לא מפוגע, יאן מצליח להתחמק, אבל קומבו הם מרעננים מיאן, אבל נהנה של זה. מצליח לצאת משם עם אפר. וואו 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 וואו. ויאן מפספס שם את הקומבו, אבל מצליח למצוא קומבו אחר עם הנר, עושה שם איזשהו טרייד. זה יאן חייב להיות הרבה יותר זהיר, הרבה יותר מדויק, כי פורסייט פשוט יכול להרוג אותו. כן, ובינתיים אלמוג אבל לא צריך להשיג את הפורסייט. יופי של ריאקט אלמוג. וואו, ופשוט הדאונר הזה לוקח. מיסר הדאונר, עכשיו ראיתי הכל. נראה ששניהם מבולבלים ולא היו מוכנים לזה בכלל. עכשיו באופן רשמי ראיתי הכל. נר, יפה. נפל למיקרופון. או, אוזניות. לא אוזניות. כן. משקפיים. אוקיי. העברית בצע קשה. סליחה, כן. יש לנו חבר'ה שתקועים פה מחוץ לנום. מסתבר שהשער שם סגור. אוי, לא. כן, אז עידו בחר דווקא להתקשר אליי, ואני לא רואה מישהו ש... רגע, מי סגור? טוב, מה? ולא הסתכלנו ופשוט נגמר הסטופ. לא הסתכלנו ומוגי ניצח. ומוגי פשוט צוחק וניצח. גיים 5! טוב! ואנחנו רואים פה גיים 5. מוגי, יש לך עוד שפנים בכובע? יש לך עוד שפנים בכובע? נראה שמוגי הולך על בחירות קסם היום. הוא בהחלט מצא את הגרוף שלו עם השינוי הזה. בוא נראה אם הוא יכול לשמור אותו גם למשחק הבא. המשחק הכי חשוב בסט, גיים 5. שום דבר לא שינה עד עכשיו. ריסט מנטלי. איתי, אתה יכול לפתוח לאחיך? הוא תקוע בחוץ, זאת אומרת. השם יש תקוע בחוץ. הם מחכים בחוץ. כן. נשמע, הקניון הזה זה המקום הכי מת בישראל. אה, אין לא משנה, הם נכנסו. נכנסת? אתה עם עידו? אתה עם עידו היית? אה, אז עידו תקוע בחוץ, טוב? טוב, עידו תקוע בחוץ, אבל אני... הקניון הזה זה המקום הכי מת בישראל. למה הכל נסגר בו בעשר? ולדיקטוריאלג'י. אני לא חושב שיכול להיות שיר יותר טוב לגיים 5. אוקיי, גיים 5, אלמוג נגד יאן. כן, אלמוג נגד יאן, גיים 5, עכשיו מגיעים עם פיירה מיטרה, שהייתה דווקא ממש בחירה טובה, תשכחו כל מה שאני אמרתי, כנראה אני מקשקש טווייט ואלמוג יודע יותר טוב ממני. כן, אנחנו פה באיבן גיים, אנחנו בסמול באטלפילד. שזו זירה שהייתה יחסית ניוטרל לשניהם, הייתי אומר. ואלמוג מחליט לעבור לפיירה. לא היה פה משחק הראשון. אני חושב שהם שיחקו פה פעמיים, ושניהם לקחו פה סט. כאילו משחק, בסדר. וואו, אחלה קומבו מאלמוג שם עם הדאונר על הפלטפורמה. המשחק הזה... והוא פשוט מפספס את הקומבו, אני לא מאמין. רציתי להגיד הרבה יותר צמוד, ואז אלמוג כמעט הרג אותו. כן, כמעט הרג אותו, אבל לא הרג, וזה חשוב. כי זה היה לו הזדמנות לסגור שם את הסטופ. ופשוט בינתיים, יאן נראה מאוד חזק בלד שם, אבל הולך על אפסמה שלא מתחבר. ראיתי את החיים של אלמוג כנגד עיניי. והוא נהנה של זה. למטה מאיזושהי סיבה? אני לא חושב, אני חושב שהוא עושה את זה גבוה מדי, את האבי. והוא נהנה של זה. לא, יש לזה סנאפ. אה, כן? אוקיי. אני חושב שהוא פשוט ניסה לפגוע בו, ויאן ראה את זה מגיע, אז הוא פשוט... פשוט עשה אפסמה. זאת האפסמה שזה אינבינציביליטי. אתה אינבינציביליטי על הראש שלו, מהלך מאוד חכם מצד יאן. ובינתיים, יאן על 120%, אלמוג על פיירה. אנחנו ראינו את הסטים, אנחנו ראינו מה קורה בסט הזה, מוגי חייב לסגור את הסטוק הזה עכשיו. וואו, ועוד פעם הרול שמציל את יאן. לא הולך על הג'נטלמן, במקום זה בוחר את הרפיד ג'אב. מה קורה? אולי זה יעלה לו. וואו, ועל אחלה של אפטילט מאלמוג. אין תאר אפטילט. ואנחנו חוזרים לניוטרל. לבנות אחוזים, לשמור את יאן בדיסאדוונטג'. אני אגיד לך מה, אני מרגיש שבמצ'אפ הזה, באמת מיטרה, מרגישים שזה מצ'אפ יותר טוב, אני מרגיש שיאן מתקשה קצת בניוטרל, הרבה יותר נגד הפלוטנה, בגלל הריינג', סורדיז. המהירות, הריינג', הדיסג'וינט. סורדיז ידועים בזה שהם לא טובים, כאילו, ווינינג מצ'אפ נגד מריו, ובינתיים זה ניכר, במיוחד בג'אגל הזה, שלא מפסיק, עד עכשיו. יאן נופל עם נר
לא נותן לאלמוג להמשיך את הסיקוונס. אפ סמש. מוגי קופץ בחוכמה, לא רוצה להיפגע מהדבר הזה. לא רוצה להיראות מטומטם. וואה. אוקיי, מוגי עם אקסטנשנס פשוט. לגמרי. וואו, פורסייט מתחמק מהאפ סמש. ניסה ללכת על דש גרב, לא משיג את הדש אבל. מה קורה שם? על הפלטפורמה. מה קורה? ראה דאונר? ראה בקר? ניסה ללכת על טו פרייג. מה ענק. וואו, אחלה של רשר. הלך על הג'נטלמן ג'אב. מה הוא עושה? עושה לו סנייפ. אבל הוא לא מת. יאן בלי קצת, אבל עדיין מתחבר. איך שטילט עושה קלנק עם האפ סמש? והאפ סמש מתחבר. יאן אומר פאק. ואנחנו מגיעים פה ללסטוק אולי. מוגי בסיטואציה מטורפת בשביל עצמו. אוקיי, הוא שרד את הדאונר הזה, זה היה אקוטי. הוא חייב להשיג פה אחוזים. גם 20% יספיקו בשביל זה. וואו, יאן על 30%. זה לא טוב לו. הליד הזה נבנה, והליד הזה מצוין לאלמוג. אבל אחלה של טו פריים. מוגי רוצה להימנע ולהשתמש בסייד בי. והוא מתאבד! הוא עושה SD! הוא עושה את זה מוקדם מדי. הוא פשוט עושה SD. יאן במשחק. ואנחנו מגיעים פה לגיים 5, לסטוק, טרנמנט סטוק של שני השחקנים. מפחיד מאוד. בינתיים אלמוג אבל נראה עם קצת הובלה. מוגי ב-20%? אני חושב ש... הנה, אמי קדישן שלי! אומייגאד! וזה לא מתחבר אפר! יאללה, תופס את הספייסט! תוסף, שמשהו זה לא מתחבר! מה קורה פה? אחלה של פרי מאלמוג. אוקיי. בינתיים משחק שוב מאוד צמוד. אומייגאד, מה קורה פה? והג'אב. איזה מתח, ואף סמש לא מתחבר! ואה, דאונר! ואף סמש! ואלמוג מנצח את הסט! 3-2 לאלמוג! וואו! איזה סט! סט מצוין משני השחקנים! איזה סט! וואו! אף אחד, יאן לא צריך להיות מאוכזב מזה, הוא שיחק מטורף! וואו, סט ממש צמוד! מוגי עושה אדוונס ללוזר סמיז! ואלמוג עולה ללוזר סמי פיינלס נגד וומבו. ואני אגיד לכם את האמת. אין לי קול, איזה סט. כן. מוגי, אתה חולה נפש. וואו, איזה סט טובה.